מודים על ההזמנה להרצות לפניכם. אז בואו נניח שכל אחד כבר שמע את ה... בשנת 47, לפני הספירה, סנטור דגול, מרקוס יוניוס ברוטוס, זה ששלוש שנים אחר כך היה הראשון לפגוע ביוליוס קיסר. אז הוא היה בדרכו מאסיה הקטנה לרומא, ועצר באי סמוס בדרך, שם הוא ביקר אצל המשפטן הדגול ביותר בתורתו. סרביוס סולפיקיוס רופוס, ששהה שם באותו הזמן. ושאל אותו, מה היחס בין המשפט האזרחי, היוס קירונה, בין המשפט הדתי, היוס פונטיפיקו, המשפט של הכהנים. סולפיקיוס רופוס ענה לו באריכות וסגנון מרתק, כך מספר סיפר קיקרו, וקיקרו לא מסר לנו מה הוא ענה לו. אז אנחנו לא יודעים מה סולפיקיוס רופוס חשב על השאלה הזאת. אני כן יודע מה אמרו החוקרים המודרניים. והתשובה היא אין יחס. או כמעט אין יחס. אז בעיני הרבים החוקרים במאות ה-19 וה-20, זאת תפארתה של רומא העתיקה שהיא חילונית, לא חילוני, לא במובן של אנטי דתי, אלא לא דתי, שהיא נקייה מטוהרת, המשפט מטוהר מכל השפעה דתית, בשלב מוקדם מאוד של תולדות האנושות. זאת אומרת, הם היו שמים על הסקאלה של פרופסור בן מנחם, זה יהיה בקצה, לקראת הקצה החילוני. אלן וואטסון, מראש המדברים לחקר המשפט הרומי בדורו, מייצג את המסורת הזאת בספרו The State, Law and Religion, Pagan Rome, ספר לא גדול, אבל כמה שידוע לי, זה הספר המונוגרפי היחידי שהוקדש של הנושא. וכך הוא קובע בפתח הדבר, וזה מספר אחד בתמסיר, Roman private law received a distinctive character during the Republic, and that law is remarkably secular. ושם הספר זה בא לבסס את ההכרעה הזאת. עכשיו, בעשר או 15 שנים האחרונות היה פרץ של כתיבה מחקרית המותחת ביקורת על הקביעה הזאת, ולפיה צריך לסייג את הקביעה על חילוניות של המשפט הרומי, גם כרונולוגית וגם תוכנית. ויהיה צורך להזיז את זה על הסקאלה יותר, רק קצת או הרבה יותר לכיוון של הדתי. אז זה על הסייגים האלה שאני רוצה לדבר. לא על שלטון המדינה בדת, אלא על האפקט, המקום של הדת במשפט. קודם כל, הסייג הכרונולוגי. לפי המסורת הרומית המקובלת, ברומי בתחילה מלכו מלאכים. והמלאכים האלה חקקו חוקים שנקראים לגייס רגיאי, חוקים מלאכותיים. החלק הארי קשורים בשמו של המלך השני, נומה, שעליו המסורת, וכמה סופרים אומרת שהוא היה נפגש בלילות עם האלה אגריה, והיא לימדה אותו את הידע האלוהי הנחוץ לחוקק את החוקים שלו. הקטע החביב עליי מבין הסופרים השונים זה של הסטיריקן יובנלס, שכתב בסביבות 120 לספירה, וזה הקטע מספר 2 בתמסיר. Although I am distressed at the departure of my old friend, all the same I approve of his decision to establish his own empty cumi. זה יהיה בדרומיטל ובאזון מרומי. While his whole house was being loaded onto a single wagon, he halted at the ancient arch of dripping Capena. הפורטה קפנה, זה היה השער הדרומי בחומה העתיקה ביותר של רומא, שרק שרידים מעטים ממנה נראים היום. לא, זה לא החומה הגדולה שכל התארים רואים שנכנסים למרכז ההיסטורי. מחוץ לשער הייתה חורשה מקודשת עם מעיין שבה שכנו האלות
הקמייני, שאגריה שאמרתי, היא אחת מהאלות האלה. Here, where Numa used to date his nighttime girlfriend, that's a satirical also, here, the grove and shrine of the sacred spring are rented out to the Jews. Every tree is ordered to pay its rent to the people. The Kamenai have been thrown out, and the grove has now taken up begging. יובנלס בסתירה הזאת, שהיא הסתירה המפורסמת ביותר, שלום מעלה את כל מה שעושה את רומא unrivable. מציג לו במיוחד הקריסה של היסוד החברתי המוצק, שיטת הפטרון והקליאנט. כל אחד ברומא יש לו פטרון, והפטרון אמור לדאוג לו כלכלית, חברתית וגם משפטית, ובתמורה הקליאנט אמור לתת לפטרון הרבה מאוד כבוד. בגוף הסתירה, הגורם הזר שהפריע למערכת המסורתית הם היוונים. אבל בשורת הפתיחה, הגורמים לקריסה הם היהודים וקבצי הנדבות, שגרשו את האלות מהמקום המקודש שהיה ארץ פערה המיוחד של רומא, והוא המשפט. אני אחזור לקטע הזה אחר כך. כשאנחנו עוברים ממיתולוגיה להיסטוריה, אנחנו נכנסים למחלוקת. וואטסון קבע, זה לפי המסורת שהוא מייצג, קבע שהמהפך הקריטי בתולדות החילון היה בשנת 450 לפני הספירה הנוכחית, במועד די קרוב לתחילת הרפובליקה. אלה שעכשיו חולקים עליו טוענים שעיקר החילון קרה רק 250 שנה יותר מאוחר, ובסביבות 200 לפני הספירה. זה מתאים יותר לפריודציה המקובלת למשפט הרומי. אנחנו רגילים לחלק את הזמן של המשפט הרומי שלט ברומא לשלושה תקופות. התקופה הקלאסית זה באמצע, זה מבערך שנת 200 או 150 לפני הספירה עד בערך 250 או 300, אף אחד לא שם שלט, עכשיו עברנו תקופה, כן? אז בערך, התקופה הקלאסית נגמרת בערך 250 לספירה, או 300, משהו כזה. לפני זה, זה התקופה הטרום קלאסית, אחרי זה כמובן התקופה הפטר קלאסית. התקופה הקלאסית זאת התקופה שבו התגבשו המוסדות העיקריים של המשפט, או היו בתהליך של הגיבוש. לגבי החילון שקורה בתקופה הזאת, שעל זה יש מחלוקת, האם החילון קרה בהתחלה של הרפובליקה או זה קרה בחלק המאוחר יותר של הרפובליקה לקראת השינוי לתקופה הקלאסית. אז אני אדגים את זה במוסד שרגילים, כשמלמדים משפט רומית, הם מציינים שזה דוגמה לחילון. ובכן, נישואים רומיים יכולים להיות עם מנוס, דהיינו, שהאישה נכנסת מרות בעלה, הוא סופג את כוח קניין שלה, ומצד שני היא יורשת אותו, כבת. או הנישואים יכולים להיות בלא מנוס, והאישה נשארת ברשות אביה, או יחסית עצמאית, ואינה יורשת. איך נוצרים נישואים עם מנוס? אז הנה, גאיוס, מספר 3 בתמסיר. פסקה 110. ובכן, נשים היו נכנסות למרות הבעל לשלושה דרכים, בשימוש, מוסוס, בחלת הקוסמת, פאריוס, ובקנייה, פואנטיות. אז הסדר הכרונולוגי של המוסדות האלה זה ראשון חלת הקוסמת, או קונפריאטיו, כפי שרגילים לקרוא לזה היום, והוא טקס דתי לחלוטין. השני הוא קואנטיו, טקס חילוני לחלוטין. והשלישי, אוסוס, זה לא טקס בכלל. אם גבר ואישה חיים ביחד, במשך שנה רצופה, ולא עשו פעולת מניעה, אז נוצר מנוס. זה אפשר לדעת שנוצרים בצורה כזאת. תהליך של חילון מתגבר. עכשיו, תראו את הקטע הבא בגייס, 111. בשימוש, אוסוס. האישה הייתה נכנסת למרות הבעלה, אישה שהייתה נשואה במשך שנה רצופה, לכן נקבע בחוק 12 הלוחות, שגם אישה, שאם אישה אינה רוצה להיכנס ככה למרות בעלה, עליה להיעדר 3 לילות בחוף שנה. וכך מפסיקה את האוסוס.
כל הדין הזה בוטל, אומר גאיוס, הדין של אוסט, הכוונה, בוטל בחקיקה, בחלקו בחקיקה, בחלקו מתשטש מחוסר שימוש בו. אז אם כן, הנה המסורת שוואטסון מייצג, תהליך החילון כבר נמצא ב-12 הלוחות, שזה בשלב הכמעט המוקדם ביותר שאנחנו יכולים להיאחז בו, של טקסטים קצת לפחות, וזה את חקיקה של שנת 450, סמוך לתחילת הרפובליקה. החדשים אומרים נכון, קונפרריאטיו אבל, הקונפרריאטו, זה הטקס הדתי, נמשך בקיומו, והוא מתועד, נכון בשכיחות גדולה, הוא מתועד עד שהדת הפגני התבטלה במאה החמישית לספירה. לעומת זאת, מה שנעלם זה דווקא הרוסוס הוא זה שנעלם, ואולי גם הכל. החוקרים החדשים מדגישים, אני צריך להגיד שכל המחלוקת הזאת זה עניין של דגשים. אין מידע חדש. זו רק שאלה מה, על מה שמים את הדגש. ובכן, החוקרים החדשים מדגישים שבכל התקופה הטרום קלאסית, פתיחת הליך שיפוטי, מה שנקרא לגס אקטיו, הוא דתי. הוא מתחיל בכך שהתובע והנתבע, כל אחד נשבע שבועה דתית שטענתו אמת. הוא מפקיד סכום מסוים. הדיון בהמשך הוא יסודו, נסוב על השאלה מי הפר את מי חילל את הקודש בשבועת שקר, והפיקדון של מי שהפסיד הולך למקדש בתור כפרה על חילול הקודש. יתרה מזאת, אמנם 12 הלוחות, החוק של 12 הלוחות פורסם, אבל הם הלוחות, כל אחד יכול לראות אותם, אבל כל חוק צריך פירוש מוסמך, אם להרחיב או לצמצם. והמפרשים המוסמכים של החוק בתקופה הטרום קלאסית היו הכהנים. והנה דבר חשוב, הידע, וזה מתקשר עם מה שאמר פרופסור מנחם, הידע על הפירוש המצטבר נשאר בידי הפונטיפקס, בידי הכהנים, ולא פורסם ברבים. אם משהו מזה היה כתוב בכלל, אז לא נשאר לנו מאומה, ויותר מסתבר שהידע היה רק ידע שבעל פה. במיוחד, בעלי הדין היו תלויים בכהנים, בניסוח תביעות, למשל. אם אדם תבע את חברו, זה שוב פעם קטע מגאיוס, אבל לא איפסתי את זה על התמסיר. אם אדם תבע את חברו על קריטת גפנים, הוא הפסיד. מפני שלשון החוק, בשני מסרי הלוחות, אפשר תביעה על קריטת עצים. אומנם גפנים כלולים בעצים, אבל התובע לא אמר עצים. והוא גם לא יוכל לתבוע שוב בתביעה מתוקנת, מפני שעל אותן עובדות אי אפשר לתבוע פעמיים. לכן אתה חייב להתייעץ עם הכהן קודם לברר מה, איך לנסח את התביעה שלך. הדברים משתנים מאוד בסביבות 200 לפני הספירה, פלוס מינוס גדול. הידע המשפטי יוצא מידי הכהנים ועובר לידי משפטנים. המשפטנים והכהנים הם מאותה השכבה החברתית, יכולים להיות שניהם, סרביס סופיקיס רופוס שהזכרתי בהתחלה, היה שניהם, היה גם משפטן וגם כהן. אלא שאתה, המשפט הפרטי, נידון כמעט בלי שום צד דתי. פרוצדורת הלגס אקטיו עם השבועות, זה נעלם, במקומו נכנס הפרוצדורה לפי פורמולה, שאין בה סממנים דתיים כלל. ועתה, המשפט הפרטי הרומי נעשה כמעט כולו עצמאי מן הדת, עם רק כמה כיסים שיש עדיין אלמנט דתי, במיוחד שבועות וקברים. החוקרים החדשים לא יכולים להפוך את הקערה על פיה לגמרי. לגבי התקופה החדשה הזאת, יכולים רק להתווכח על חשיבות הכיסים הדתיים שנשארו, אם הם שוליים או עיקריים.
ובזה אנחנו נכנסנו לתקופה הקלאסית. אולי אפשר אפילו להגיד שזה מה שמגדיר, לפחות בעיני המודרנים שקבעו את הפריודציה הזאת, זה מגדיר את התקופה הקלאסית, החילוניות שלה. עכשיו אני רוצה להציג שלוש הערות לגבי התקופה הזאת, התקופה הקלאסית. האחת, זה על הדת הרומית. מה זה שהאופי של הדת הרומית הקל על האפשרות של הניתוק של המשפט מהדת, וזה מפני שהדת הרומית לא הייתה דת של מצוות. היא הייתה דת, ולא הייתה, לא מצוות שחלות על הפרט, וגם, אלא דת של מציאות לאומית. האלים היו כוח בשטח, והם שמרו, תמכו, עזרו לעם הרומי, בתנאי שהעם הרומי נתן להם הרבה מאוד כבוד, ונזהר שלא להכעיס אותם. אין דרישה מהאדם הפרטי, ואין שום חוויה רוחנית בדת הרומית הציבורית. ג'ון שרייד אפילו התבטא כך שהאלים הם אזרחי רומי, אלא חזקים יותר. הם מעין סופר פטרונים. זו הערה השנייה. החילון שאני מדבר עליו חל רק במשפט הפרטי, ולא במשפט הציבורי. שם הדת נשארה חשובה, אני אתן רק דוגמה אחת. אוספיקיו. לפני כל פעולה חשובה של המדינה, כל אספות עם, בין לחקיקה, בין לבחירות, מינויים לבשירות בחירות, צריך איש דת לצפות במעוף ציפורים, או אם אין ציפורים, אז באופן אכילה של תרנגולות קדושות, ולקבוע על פי מה שהוא רואה, אם מותר לעשות את הפעולה. האם מותר לקיים את השפת העם? האם מותר לעשות בחירות היום? צריך לבדוק קודם בספיקים, לראות איך האופות מסתובבים בשמיים. זה לא הגדת עתידות, אלא גילוי של הסכמתם של האלים לפעולה. מזה באה המילה האנגלית auspicious. הנה, אני אספר לכם סיפור. קרוב לתחילת המלחמה הפונית השנייה, חניבל כובש לתוך איטליה, גאיוס פלמיניוס מונה על ידי אספת העם לפקד על הצבא שנמצא באותו הזמן, לפקד על הצבא מול חניבל. עצה לו הדרך, והוא מיהר לקח את הפיקוד על הצבא, ארבעה לגיונות ועוד חילות עזר שכנו אז ברימיני, על החוף של הים האדריאטי. והוא לא חיכה שיבצעו אוספיקיום לתת לו את שצריך להיות לפני שהוא פיזית מקבל את הפיקוד. בכל זאת, זאת אומרת, אומר ליביוס, שהוא עדיין היה אדם פרטי, ללא סמכות פיקודית. בכל זאת, פלמיניוס נתן את הפקודה והצעיד את הצבא ישר לתוך מלכודת שתמן לו פניבל, כל הצבא הלך, 25 אלף איש, 15 אלף נהרגו, עד 10,000 נלקחו בשטח. מה ציפית? לא היה הסכמה. זה רק דוגמה. הערה השלישית לגבי התקופה הקלאסית היא שאת היעדר הדת מהמשפט בתקופה הקלאסית אפשר לראות כחלק מתכונה כללית של המשפט, והוא בידוד או מידור, isolation. זאת תובנה שחוזרת לפחות לרודולף פון יארינג לפני יותר מ-150 שנה. והיא אומרת שהמשפטנים הרומיים, כאשר הם דנו במשפט האזרחי הפרטי, נמנעו מלהכניס לדיוניהם שיקולים כלכליים, חברתיים, אפילו מוסריים וגם דתיים. אף אחד מהדברים האלה לא נכנס לתוך השיקולים שהם הצטמצמו לכללי המשפט האזרחי בלבד, כמו ההלכה כפי שמתואר באיש ההלכה. אין שיקולים חיצוניים שנכנסים לתוך לתוך השיקולים, הכללים פועלים בתוך עצמם. יש להם מעין שקי עיניים לגבי הדברים האלה, ולא מסתכלים מזה או שמאלה רק על הכללים של המשפט הפרטי.
עכשיו תסתכלו על התמסיר, קטע מספר 4, זה קטע מדהים, דוקטייס. כל המשפט, אומניוס, כל המשפט הנקוד בידינו מתייחס לגישים, לחפצים או לתביעות. כאילו אין משפט, אין משפט קונסטיטוציוני, אין משפט אדמיניסטרטיבי, אין משפט פלילי ואין משפט דתי. אבל יש, משפטי נימחים כן מזכירים. והמשפט הדתי הוא חלק מהיוס פובליקו. אז, מגמת המידור במשפט האזרחי פועל גם בתוך המשפט. למשל, אין הלכות כלליות לדיני חוזים. יש רק הלכות לגבי חוזים מסוימים. מכירה לחוד, שכירות לחוד, הבטחה חד צדדית לחוד. בלי תיאום בין ההלכות. אם עשית עסקה שמערבת שני סוגי חוזים, למשל סחר מכר, זה כאב ראש גדול מאוד. ואם העסקה לא נכנסה לתוך אחד מהמודלים האלה, אז אין סעד. בתקופה הבטל קלאסית מילאו את החללים האלה בקוויזי קונטרקט, קוויזי דילים, וכל הקוויזי זה. אבל בתקופה הקלאסית זה לא היה, מפני שהדברים היו כל כך ממודרים. יש גם מידור כלפי חוץ. המשפטנים הרומיים מתייחסים לא מעט ליוס גנטיום, משפט העמים. אבל זאת הבניה שלהם, קונסטרוקט שלהם. בלי אחיזה במציאות של התקופה הקלאסית בכלל. אין שום התאמה במה שהם אומרים של יוס גנטיום למה שבאמת קורה בשטח. אם כן, את החילוניות של המשפט האזרחי הפרטי, היעדר סבלנות דתיים, אפשר לראות כחלק ממגמת המיתון. עכשיו, משהו על התקופה הבטאו-קלאסית. שני דברים, בין הדברים המאפיינים את התקופה הבטאו-קלאסית, אני אציין לעומת הקלאסית, אחד שהשולצון הפך נוצרי, בהדרגה. והשני, שיש הרבה שינויים במשפט, חלקם לא קטן, בכיוון של יותר התחשבות ברגשות ורצונות של אנשים, מה שנקרא במקורות הומניטס, בעברית הומניטרי. לא שההומניטריות הייתה זרה לגמרי למשפט הקלאסי, אבל היה פחות. עכשיו זה מתקבל בצורה משמעותית. האם יש קשר בין השניים? האם הנצרות היא שגרמה לשינויים האלה? על זה יש מחלוקת רבתי. המורי ורבי פרופסור ארתור שילר אמר לי פעם בספק על הצעה שהקתולים רואים הרבה השפעה נוצרית על המשפט הרומי המאוחר, הפרוטסטנטים מכחישים השפעה נוצרית ואומרים שהשינויים במשפט הם תוצאה של התפתחות פנימית, והיהודים באמצע. אני יכול לתת לכם את השמות, אבל אני לא רוצה להתעכב על הדבר הזה. אתן שתי דוגמאות לפרטים שבמחלוקת, ואז שתי דוגמאות לפרטים שנראה שכולם צריכים להודות שיש מקום לזה. נקודה ראשונה במחלוקת, מתוך המשפט הפרטי, הוא עניין הפקרת ילודים. מפורסם שבעת העתיקה, זה בעולם היווני והרומי, זה היה בהחלט, לא היה שום איסור משפטי להפקיר ילדים שנולדים. מי שלא רוצה לגדל את הילד, שם את זה בהשפעה, ואז אם מישהו רוצה לקחת את זה לעבד, בבקשה, אחרת זה ימות, זה לא בעיה שלו. יש במהלך המאה הרביעית, בצו קיסרי, נאסרה הפקרת תינוקות. לכאורה השפעה נוצרית. המכחישים אומרים שהפילוסופים הסטואיקנים כבר קוראים תיגר על ההתנהגות הזאת כבר הרבה זמן. אז הקתולים יגידו, אז למה כל הזמן הזה לא הייתה היענות לדרישה שפתאום יש היענות. נקודה שנייה במחלוקת זה עניין הבידור האלים. הרומיים, למעשה כמעט כל אלה שחיו באימפריה הרומית מאוד אהבו לראות אנשים נהרגים. הגלדיאטורים הורגים זה את זה, עוברות דובים ועריות, טרופים, אנשים שנידונו למוות וזה היה הרבה מאוד. וזה מה שמתרחש בקולוסיאום ברומא ובאמפיתיאטרון פה בבית שאן. הם אומרים לכם שזה רק קרבות ימיות, לא. תסתכלו היטב, תראו שיש טרופים, זה בשביל
תופעות של אלימות ומוות. צו קיסרי שוב פעם מסר את זה, שוב השפעה נוצרית. אז המכחישים אומרים, לא, והטעם של העם הרומי השתנה, ובדבר במשך אמצע המאה השלישית, כבר בגליה כבר הפסיקו את המופעים האלה, ושזה היה לפני שהייתה איזושהי נוכחות נוצרית בגליה. לגבי מקרים שצריך להיות עליהם הסכמה, לפני שאני נותן את הדוגמאות שלי, אני רוצה לציין למאמר יפה של סילביה סקיאבו על השינויים בלוח הזמנים של בתי המשפט הרומיים בעקבות כניסת הנצרות, בכרך שדויד סטרטו ובני פורט ערכו Law as Religion, Religion as Law, שיצא בהוצאה קיימץ' רק לפני כמה שבועות, אם אני מבין לך. אז הנה, קטע חמש מתוך צו של הקיסר דיוקלטיאנוס משנת 295 לספירה, שניתן בדמשק דווקא. התמסיר, אני נתתי רק קטע קטן מתוכו, רשימת העריות. זאת אומרת, רשימת הנשים או האיסורי החיתון בגלל קרבה משפחתית. יש המון להגיד על הדבר הזה, אבל אני לא אכנס, אני רק רוצה, אם אתם יכולים להעיף עין במהרה, תראו מה שאין שם, אין שום איסור, וזאת הרשימה הזאת, אין שם שום חידוש ברשימה, זה בדיוק הרשימה שידועה לנו מהמשפטים הקלאסיים ולמשך לפחות 300 שנים לפני דיוקלטיאנוס. החידוש הוא היה בהקדמה שאני לא הדפסתי פה. מה שאין פה זה נישואים עם אחות האישה ועם אשת האח. עכשיו תסתכלו על הקטע הבא, צו של קונסטנטיוס השני, בנו של קונסטנטינוס הגדול, 60 שנה אחרי הצו הקודם. אמפרס קונסטנטיוס וקונסטנס אגוסטייס, אגוסטי, קונסטנט חייב להיות אמור, שהוא נהרה כמה שנים לפני התאריך הזה, and Julian Caesar, זה מי שעתיד היה להיות יוליאנוס הקיסר הכופר. Although the ancients believed it is lawful for a man to marry his brother's wife after the marriage of his brother had been dissolved, and lawful also for a man after the death or divorce of his wife to contract a marriage with the sister of the said wife, all men shall abstain from such marriages. Given in Rome, פורסם ברומא. מה הביא לשינוי? אז אני חושב שיש הסכמה, למרות מישהו פה בארץ כתב בטעות שיש מחלוקת, אבל אני חושב שאין מחלוקת על זה, שהגורם זה שני הקטעים הבאים בתמסיר. אחד זה מהפרוטוקול של הוועידה של בישופים באלווירה בספרד בשנת 305. If a man after the death of his wife marries his sister and she was baptized, he shall be kept away from communion for 5 years. וועדת הבישופים בניו קיסריה ולא רחוק מאיסטנבול, if a woman shall have married 2 brothers, אחד אחרי השני כמובן, שאין פוליגמיה, let her be cast out of communion until her death. אז אני חושב שזה ברור שיש פה השפעה נוצרית על הצו של קונסטנטיוס, אבל למה דווקא באפריל 355? אנחנו נוכל לראות את המכניקה, איך הדברים האלה קורים, אם אנחנו נסתכל קצת על ההיסטוריה. הרקע ההיסטורי, וזה בעקבות רמז של הפרשן הגדול של המאה ה-16, גוסטוס. קונסטנטינוס השני עלה לשלטון בשנת 337, והיו לו 16 שנים של מלחמות תקופות, מלחמות מאוד קשות, ביניהם נגד סגן מושל מגננטיוס, שעשה מרד, רצח את אותו קונסטנט שאמרתי שנהרג, ותפס את השלטון בחצי המערבי של האימפריה הרומית. אבל זה נגמר שנתיים לפני הצו הזה. עכשיו קונסטנטיוס השני היה בתקופת רגיעה יחסית ויכול להקדיש את כל מרצו לדבר שהוא רצה לעשות כל הזמן ועשה מאמצים תוך כדי המלחמה, אבל עכשיו הוא יכול באמת להפנות את תשומת ליבו להקדיש את כל מרצו לעניין על האיחוד הקרע שבנצרות בין האורתודוקסים והאריאנים. אני לא אכנס
מהי המהות של הברכות שלהם, זה, זה עניין אמוני, ממש על תוצאה של יוד, אבל זה דבר שהם הרגו זה את זה על הנקודה האמונית הזאת. המחסום הגדול היה... המחסום הגדול היה האתנסיוס הבישוף של אלכסנדריה, שהייתה אז העיר הגדולה ביותר, אולי העיר הגדולה ביותר באימפריה. האתנסיוס הזה היה תנאי שבתנאים נגד האריה, ולא היה מוכן לשום פשרה בשום דרך. כן? מה שקונסטנטיוס רצה לעשות, זה לעשות ועידה של בישופים, שיתכנסו וינסחו איזשהו דוגמה שתוכל להכיל גם את אלה וגם אלה יוכלו לחיות בתוך משהו שהוא מספיק מעופל. אבל אתנסיוס סרב. והוא, קונסטנטיוס מבין שיש רק דרך אחת להגשים את מטרתו, וזה לסלק אחד לתמיד את אתנסיוס. לשים אותו בחרם ולפטר אותו. בשביל זה הוא כינס, הזמין ועידה של בישופים למילאנו, שהוא גם היה באותו הזמן, לקיץ של 355. עכשיו יש לנו שור חדש, וזה הבישוף של רומא, ליבריוס, שהוא מצדד עם אתנסיוס. לא מוכן להשתתף, והוא בעל השפעה גדולה. מה קונסטנטיוס יכול לעשות כדי איכשהו להתגבר על האמונה הטהורה של ליבריוס? אז חודשיים לפני הכנס, הוא מפרסם צו, לא במלאנו, אלא דווקא ברומא, האוסר נישואי אחות אישה ואחות ואשת אח. תבינו איזה הישג יש פה לנוצרים, לבישוף הנוצרי. הנה, כלל שהם היו יכולים להכיל רק על הנוצרים, שהיוו אז מיעוט ברור בקיסרות הרומית, והם יכלו להכיל את זה רק על אלה שהיה אכפת להם אם יש להם משתתפים במיסר. עכשיו הקיסר מכיל את זה על כל אחד, נוצרים ופגנים כאחד. איזה הישג אדיר, ועד כמה שאני יודע, תקנו אותי אם אני טועה, שזה המקרה הראשון של החלת כלל נוצרי על כל האוכלוסייה. ותחשבו על הארץ היום. עכשיו אתם מבינים מה, איך מתקדם הכניסה של חוקים דתיים לתוך המשפט הרומי. עכשיו נקודה אחרונה, וזה השפעה הנוצרית על המשפט הציבורי. כאן אני גולש לתחום של ואני פורח. צדקה. שתי הקדמות, אחד להזכיר לכם שהמשפט יהודי מבוסס על שיח חובות, בעוד שהמשפט הרומי קיצוני בכך שהוא מבוסס על שיח זכויות. כן. שנית, נתינת צדקה, נתינה עזרה לעני ללא תמורה, אינה בכלל בין המידות הטובות שהיוונים והרומים הכירו בהם. גם לא חמלה ורחמים, הם לא חלק מזה. אריסטו אומר שהתפקיד של טרגדיה זה קתרסיס, להוציא מהנפש את הפחד והחמלה. כן? זה לא ערכים יוונים ורומים. במקום זה יש יורגטיזם, זה שאדם בעל יכולת מעניק טובה, יורגטי, לעירו בעולם היווני, או ברומא לחלק מסוים של התושבים. טובה יכולה להיות בניית גימנזיון במרחב ציבורי, או הספקת תגן בעת מחסור. כל זה בתמורה לכבוד גדול מאוד. טוב, את הקדשה, פסלים במקומות ציבוריים וכדומה. כל זה זר במקרא וחזר, היו צריכים להתמודד עם זה. אתם זוכרים את כל הכתבות שיש באתרים, בבתי כנסת שמוצאים בארכיאולוגיה. ברומא מערכת פטרון קליינט, זה יורגטיזם בקטן. היחס של הקיסר לאזרחי רומי זה יורגטיזם בגדול. אחת ההטבות שהעניק הקיסר הוא חלוקת הגן ובשך הזמן לחם. אני יודע. לחם, יין ושמן, חינם או בסבסוד. לקבוצה מוגדרת כרבע מאוכלוסייה. אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה המבחן שהכניס את האזרח לתוך הקבוצה הזאת של
אזרחי אלונה, כך זה נקרא, אבל מה שכן בטוח, שזה לא צורך כלכלי. זה לא היה חלק מהחשבון. לאותם אזרחים שקיבלו את החלוקה הייתה זכות מתועדת בכרטיס נחושת, וזאת הייתה זכות כלכלית שכירה. תראו את הקטע הבא, מספר 9, מפאולוס. סבוד 200 לספירה. Titia wished the ticket for the corn dole to be bought for Seius 30 days after her death, since Seius in the lifetime of his testatrix had acquired for payment a ticket for the corn dole. אז זה זכות. כן, זכות שאפשר לקנות בכל וכן. בניגוד לתרבות הכללית, הנוצרים הדגישו מאוד את עניין הצדקה, ולא ראות. זה לקח זמן, אבל בסופו של דבר זה חלחל למשפט האימפריאלי. תראו את קטע 10, זה משנת 369. For our clemency has assigned this bread to the populace and to their successors if they have no means of subsistence from any other source. הנה, עכשיו זה העניים. עניין המערכת הקודמת של תרצי הזכות עדיין פה, ישתנו לראות בהמשך, אבל שינוי במי מקבל, תא זה העניים. כפי שכתב פיטר בראון, הבישופים, בשביל רומא, הבישופים המציאו את העניים כקבוצת ייחוס מוגדרת. מי שהקשיב לקריאת התורה בשבועות האחרונים יודע בדיוק מאיפה זה בא. כן? חובתנו לעני, לגר ולאטום ולאמנה. הצד הבא הצביע בשל רני סולצמן לפני 5 שנים. השיא בנושא הזה, השיח בנושא הזה עבר לשיח מזכיר זכויות לשיח חובות. תראו קטע 11. And since it is part of our duty to provide for the needy and to take care of that nourishment is not wanting to the poor, we order that the pensions, הדברים האלה שניתנים לעניים, יבואו דרך הכנסייה דווקא, ולהיות בטוח שזה יגיע לעניים. אז הנה המעבר מיוארגטיזם לצדקה לעניים כחובת הנותן ושלם. ההתחלה הראשונה של המעבר הזה היה היהודים המקבצים לדבות מחוץ לפרט הקפיים, כמו שקראנו בהתחלת של כביש הרע הזאת, יובנלוס, הוא היה את זה ראשון. שם בשער של רומי, רבי ישועה בן לוי פגש את המשיח ולמד מפיו שהוא, המשיח, יבוא היום, פירוש, היום אם בקולו תשמע. וזה היהודים שגירשו את האלים מהמקום המקודש הזה. ובכן רבותיי, אם אתם מבקרים ברומא, אז במקום ללכת לקולוסיאום, לעמוד בתור כדי לראות את המקום איפה שדובים ואריות טורפים בני אדם, תלכו 7 דקות הליכה דרומה, ותראו את השרידים של הפורטה קפנה, והתייחדו במקום לידתו של המשפט הרומי, מקום לידתו של שינוי יסודי במשפט הרומי, והמקום ששם עם ישראל עמד, שגורלו הגדול תלוי במעשיו. תודה רבה.